המועדונים התל אביבים משתכללים, אפילו משקאות כבר אפשר להזמין באפליקציה בטלפון. מה את אומרת על זה? מרגש. על הצפוי בסצנה, הנה כתבתם של גלי לב חיימו ודורון הרמן. אין לכם מה לדאוג, חייזרים עדיין לא השתלטו על תל אביב. מועדון היאיה החדש מזמין אתכם הקיץ לרקוד עם חוצנים שיראו בכם עם אקדח לייזר. כך הולך לראות הקיץ שלכם. הצעירים כבר לא מחפשים את המועדון הרגיל, הם רוצים את האפליקציה של המועדון. כל חוץ ממועדון. עכשיו אנחנו עוברים לשלב שאנשים מבקשים בידור, משהו אחר, משהו ששעשע אותם. רוצים שיהיה תכנים נורמליים, דברים שמשקיעים בהם. תבואו לקלינה, בנות יפות! הכירו את נדב שצר, אחת הדמויות הבולטות בחיי הלילה של תל אביב. השבוע נפתחה עונת הקיץ בגלינה, אחד